אז כן, אנחנו ממשיכים בחלק 2 של היום פתוח. פתאום יש לנו בחורה. נו, אז איך הייתה השיחה עם דוקטור בוזגלו? על הפרצוף. יש לו מצב רוח גרוע לאחרונה. תנס... הוא אמר לי להדפיס מערכת מחייבת או משהו כזה. באמת? אז קיבלת טיפול של סטודנט מגה כושל. מה אתה אומר? רוב המבקרים ביום הפתוח לא מקבלים הצצה כזאת חווייתית ללימודים כאן. ממש נפלא. בקיצור, איפה... יש מחשב... הנה, אם תסתבר... בהצלחה גל... טוב, אנחנו הולכים לשאול את הבחורה הזאת כאילו שהיא לא יודעה כלום. היי. במהלך קרב כשאתה מגן זה מעלה לך את הקריזה. במהלך הקרב כשאתה מגן... הבנתי, אני לא יודע מה זה. הפסדתי במלא קרבות עד שלמדתי את הטריק הזה. מה זה? אני לא מבין. אתה מוכנה לזוז? אני מנסה לבדוק מה זה. אחלה לוגו. כן. ספרייה, כיתות, לא משנה. מה זה? צ'ולו, יפיל אותך מהכיסא. 2 נקודות. רשימה נפתחה ונבחרות מוכן בוזגלו. אוקיי. בוא נלך מה זה? היי. אמור להתחיל עכשיו תרגול, אבל אין פה אף אחד. מישהו שומר פה מקום להרצאה? בוא נשאר. נראה לי שהתרגול עבר לכיתה אחרת. בטח שלחו על זה הודעה ולא ראיתי. אני צריך להתחיל לבדוק מיילים. אוקיי. אמור להתחיל עכשיו תרגול. אוקיי. נראה לי שהתרגול... אוקיי, סתור את הפה שלך. מישהו פה צריך להתקדם לעיפרון חודים או משהו. אוקיי. ספר טלפונים של מעלות תרשיחה. לא רואה איך... לא בטוח שהמחשב הזה עובד. טוב, מה יהיה עם הטלפון הזה? אין לי לאן להתקשר עכשיו. בטח יש לך למה להתקשר לאור. מה זה? רגע. בקיצור... היי, מה קורה לכם? חבר'ה, זה הבורקס. זה הפאקינג בורקס. אני אוהב אותו. אח שלי אוהב בורקס. יואב, אח שלי, אני מקדיש לך את השיר הזה. היי. נעים מאוד, אני טנא. אני בורקס. ברור, כי כתוב בשם שלך מוח. אני רואה. אתה אוהב בורקס? אני... אני משתדל להתרחק מפחמימות. כן. ואני משתדל להתרחק מאמא שלך. לא תמיד אני מצליח. מה אמרת? התכוונתי להגיד שאתה צודק. באמת צריך לאכול באופן מבוקר. אני הקמע של מכון בוזגלו. אוקיי. כמובן. רוצה לשמוע את השיר שלי? שיר? בטח, אחי. בורקס מזמר, בטח שאני רוצה לשמוע את זה. אוי, מתחילה רגע. אני בורקס. אני בורקס. מאפה חמים. במידותיים. בריא. נכון? אבל אני גברי. ברור. מאפה חמים. מאפה חמים. שכולם אוהבים. רדו בוזגלו. איך היה? יצירת מופת על זמנית. אני בורקס. מה זה? אוי לא, קיבלתי רק 92
עלים הם לא מאוד מסוכנים, אבל הם זריזים, אז לא תמיד קל לפגוע בהם. אוקיי. זה הקרב הראשון שלי. אתה זוכר את הבחורה הזאתי? אז היא אמרה שהנה, כמו שאתם רואים, הקריזה שם, אם אני נלחם יותר מדי, מפריע לי הקריזה ואני מפסיק בלחימה. הורדתי אותו בכאפה וזו הכאפה הראשונה שניצחתי. הבנתי. איכס, בלעתי אחד. אתה נראה בחור רציני, בדיוק מסוג האנשים שאנחנו צריכים. שמעת נכון, יש לנו פה נבחרת צ'ולו מהטובות בארץ. צ'ולו, הבנתי. מה זה צ'ולו? מה זה צ'ולו? איך להסביר מה זה צ'ולו? להכיר מתקות? מתקות? בטח, מה, שיחקתי בים. אז צ'ולו זה כמו מתקות, רק במקום כדור זורקים אחד על השני כיסא. למה שמישהו אחד על השני יזרוק כיסא? ואין מתקות. אין מתקות, הבנתי, זה לסרוק כיסא, זה האלימות, אל תשחקו כזה בבית. יאללה, רוצה משחק? יאללה, למה לא? כן, בוא ננסה. בחור רציני, אוקיי, בוא איתי. בוא נראה אם הבנת איך זה עובד. אני רוצה שתרים כיסא ותזרוק עליי. אוקיי. לא, שיט. לא, בוא לפה, לא, ירמאי. בוא לפה. יפה, הצלחת. עכשיו בוא נעשה משחק אמיתי. למה? עכשיו אני גם הולך להחזיר. תזכור, 3 פגיעות זה ניצחון. צ'ולו! לא, די, אני חמור. יש! לא כפור. סון יפה, אבל אני מנצח. נעשה שוב. עכשיו אני גם תזכור, 3 צ'ולו! יאללה. יש! לא, אל תפגע בי. זה היה פגיעה אחת. למה? יש! סון יפה, אבל אני מנצח. איזה... נפל לי המיקרופון. למה אני חופר פה בשרפרפים? אלף כבאים לא יצא. קראת לי? לא. מישהו קרא לי? אז אני צריך 5 כרטיסים, אז יאללה, אני אסדר אתכם. אוקיי, כל מה שאני צריך לעשות וזה ללכת חזרה. הנה.
זה עושה השלישי. פה? חשבתי שנפטרתי מכל המפות האלה. שימתי את השלישי. אומייגאד. עולה! אומייגאד. תן לי לנחש. באת ליום הפתוח? כן? כן, נעים מאוד, אני טני. תעוף מפה. למה? מה? המקום הזה על הפנים. למה אתה אומר כזה דבר? מה אתה אומר? אתה לומד פה? איכס! אם יש לך כבוד עצמי, אין סיכוי שתבוא ללמוד כאן. מה אתה אומר? אתה חרפן, יא בן של שמעת על המוניטין של מכון בוזגלו? איזה מוניטין? על מה אתה מדבר? כישלון גמור. בסדר. לא צריך לשמוע את כל הפטנטים האלו שאתה עושה. כבר שנים שלא נרשמו לפה סטודנטים חדשים. המקום הזה בדיחה. דוקטור בוזגלו מטורלל לגמרי. נראה לי... האמת שכן, פגשתי אותו. אז ראית בעצמך, הוא ממש מעצבן. אני רק אומר משהו פשוט. המקום הזה כישלון. רק אפסים באים לפה. אתה אפס? קוראים לי פיני זינגר השלישי. נעים להכיר. אתה אומר שאתה לא לומד פה, אז מה אתה רוצה ממני? באתי לפתוח את העיניים למי שמבקר פה היום. מכון בוזגלו מציע לסטודנטים בית חם ויחס אישי. מה זה שטויות האלה? לתת בית לסטודנטים? מה זה פה, פרסומת לקוטג'? האמת שאני אוהב קוטג'. אם תלמד פה, בחיים לא תמצא עבודה. הדבר היחיד שמשנה זאת היוקרה של מוסד הלימודים. ולמקום הזה יש יוקרה של סמרטוט רצפה. יחס, מה אתה אומר? מכון בוזגלו מושך רק מועמדים נכשלים ונכשלים. ובגלל זה, מקום כמו מכון בוזגלו, אין לו זכות קיום. הגיע הזמן שמכון בוזגלו ייסגר אחת ולתמיד. כבר אמרת את זה. קודם דוקטור בוזגלו ועכשיו הטיפוס המגעיל הזה. מעצבן. אבל זאת ההזדמנות האחרונה שלי. אני הולך להיכנס לדלת הזאת. רגע, אני אוכל לדפוק בדלת הזאת? שקט! עובדים פה! מספיק! קיבינימט! אני לא עוצר, אני לא עוצר, טט, אני לא עוצר. מה קורה פה? אח שלי. וואו! כן. לא, אתה לא נורמלי! אני כן נורמלי. אני שם אוזניות, אתה יכול לדפוק פה עד מחר מצדי! אכפת לי. אין לי מושג מה אני רואה פה. אין מעבר! יש פה קייטנה של ילדי הסגל! נעשה שוב אחר הצהריים! אוי, איזה ריח נורא. בואנה יא זבל! גם לפחים יש רגשות! ולחשוב שכמעט שיתפתי אותך בפסולת הנהדרת שלי, אבל עכשיו אין סיכוי! מה אנחנו מדבר? אני מתנצל. מאוחר מדי! אני פח רגיש. הפסולת היקרה שלי לא זזה מילימטר! מה אתה אומר? תחפש פחים אחרים, אולי אחד מהם יפרגן לך. זה בהפצה? ממני לא תקבל כלום! ממני לא... טוב, לא מעניין הברחשים האלה.
הצטרפו לערסות סטודנטים, אתם מקבלים עוד היום תוכנית זל, למי שמתעסק על מי שמתעסק על כל רעיון. אוקיי. אוקיי. סליחה, אתה במסלול להנדסת כובעים? אתה יודע אם צריך להיות פה עכשיו שיעור במיקרו חלחלה? מתי השיעור מתחיל? סליחה, אתה יודע אם צריך... לא אכפת לי. היי, אתה סטודנט? אני מוריס. אוקיי. ספר לי על מכון בוזגלו. תראה, אני עבדתי באוניברסיטה דלוקס. יום אחד מגיע אליי נשיא של האוניברסיטה ואומר לי, מוריס, אתה צריך להפציץ בעוד מלא מאמרים. אמרתי לו, כבוד הנשיא, כל שנה אני עושה 3 מאמרים. אם אני עושה עוד... וואלה, אז מה? זרקו אותי משם כמו פחית של סיפולוקס. אז באתי לפה, עכשיו אני יכול להשקיע בסטודנטים עד... ואתה עדיין עושה... מה? ברור שלא. אני עובד על המצאה חדשה. אוקיי. זה כמו משהו קצת מוצר תודה רבה. טוב חברים, אני קולט שעכשיו חושך כמו במחשבים, אבל אנחנו עדיין לא נעצור שם, אנחנו חייבים את ההזדמנות. מחשב ווינדוס 98. אין תקווה. מחשב של ווינדוס 95. מחשב גמור. יוטופית. אז כמו שאמרתי בהתחלה, תמר הלכה, אני אראה לכם מה הלכה בסוף הסרטון. מי את בדיוק? היי, שלום, את נראית בחורה. היי מותק. היא נראית יפה. היי. היי, את לומדת פה? לא חמודי. אני מגייסת משתתפים לתוכנית ריאליטי בהשתתפות בנות יפהפיות ובנים מוכשרים. אני מוכשר בחברה שלי ואני מוכשר בחבר שלי טוטו. אם אתם לא יודעים, אני אשלח לכם את התמונה באינסטגרם היפה והחנבץ. חשבתי שאני אמצא פה מועמדים מתאימים. רגע, הנה אני שולח לכם. בואו. רוצה להשתתף? אני עדיין לא לומד כאן. אוי, זה אומר שאתה כנראה נורמלי. מצטערת מותק, אני לא חושבת שתתאים. אבל אם אתה מכיר מישהו שמתעניין, אני אשמח לדבר איתו. מצטער, לא ראיתי מישהו שיכול להתאים לך. אוקיי חבר'ה, אנחנו צריכים ללכת למישהו למישהו שמסוגל להיות להביא זה באדם. קולטים פה ערוץ ויבה? לפי המודעה הזאת אפשר לעשות לכאן משלוחים מהמבורגרי. היי, מישהו זרק פה מתן של לפטופ. מה? זה כנראה המתן שלי. עוד טרופית להוספה. היי, הנה אתה. ניסיתי כמעט כל מחשב כאן. זה היחיד שאיכשהו עובד. ואדם אני מצטער. לא פועל. המחשב הזה לא זז.
איזה תסכול. המחשב הזה עבר לעולם הבא. המחשבים פה במצב די גרוע. נכון, כי זה Windows 95. מה זה? זה מה שאני קוראת שזה? היי, יש פה חטיף, נראה טעים. אפרופו. אפרופו, איך אני אוהב. מה זה? מה זה? מה זה? מה זה? אוגר פרי! מה? אוגר פרי? תפוס מחסה! מה? היי! אני לא יכול לזוז! עכשיו אתה מבין למה אף אחד לא אוכל פה חטיפים. בשנייה שאתה מוציא חטיף, אתה מסתכן בביקור של אוגר פרי. כיסא! המחשב... מה זה? קראתי פה מכתב. לא חושב שזה בשבילי. טוב. יש לי יותר מדי מטלות, אי אפשר לעמוד בעומס. אתה מוכן לזוז בבקשה? מוכן לזוז? תודה רבה. אל תגלה לאף אחד, אבל אני מתחבא פה כי לא בא לי לעבוד. בא לי לשחק במחשב. אל תגלה לאף אחד, בא לי לשחק... אין פה כלום. רגע. מי אתה? אני כנראה צריך חזרה ממך. היי, אני פייסל, אני גר פה בחוות המחשבים. מה אתה אומר? אז אתה... הבאדם שאתה יכול לעזור לי. אתה גר פה? נראה לי שכן. אני גם ככה כל הזמן פה, אז מה הטעם ללכת הביתה? בקיצור, פתחתי פה אוהל, זה חוסך... לא בטוח כמה זה בריא. זה מה שכולם אומרים. אני רואה שאתה מחפש מחשב, כן, אני צריך להדפיס מערכת מחייבת. למישהו יש שיחה עם דוקטור בוזגלו. כן, כבר פגשתי אותו והוא לא נחמד בכלל. נכון, משהו השתנה בזמן האחרון. פעם דוקטור בוזגלו האמין בהתפתחות אישית, אבל לאחרונה הוא מדבר רק על ציונים. מה שינה את דעתו? אני לא יודע, אבל אל תדאג פשוש. קסם. המקום הזה מלא בתופעות מוזרות אני לא יודע מה קרה לדוקטור בוזגלו, אבל זאת תעלומה שבטח תיפטר בסוף. אולי הוא רוצה לדרבן סטודנטים שלא הולך להם בלי... יכול להיות שאתה צודק. מצד... אתה מחכן לא תמיד. בכל מקרה, אם אני לא אתקבל למכון בוזגלו, אין לי ממש לאן ללכת. אל תדכח זה פה, בוא נתחיל מזה. הבעיה הוא איש התחזוקה כאן. בוא נגיד שהוא לא מת עליי, יש לו קר, אז תמצא. מה זה? אוקיי, יש לי אפס זה דברים. אני ארצה קצת. אתה צועק. יואו, כל הלילה הזה עצבן אותי. אוי, חברים, אני עמוס מדי. כמו הקריזה הזה. חברים,
אם אני הולך להראות לכם ממה תמר קרא לה, אז אני הולך להראות לכם חלק קצר ואני הולך להראות לכם מין קטע מפחיד כזה. המכונה הזאת בפאניקה. המדפסת שוב מקולקלת. היא ירקה לי את כל הדפים על הרצפה. כל זה בגלל הקיצוץ בתקציב. אין לאן הכסף הולך. זאת מכונת צילום, פאר היצירה. היי שלום. אל תשפוך פה קפה. איזה קפה? אין לי שום קפה. כן, אתה צודק. אני מצטער, זה פשוט לא היום שלי. אוי, מה קרה? אני כל כך בודד, אני רוצה להכיר מישהי, אבל אסור לצאת עם סטודנטיות. לא שסטודנטיות היו רוצות אותי. די, בחור שרמנטי כמוך? נשות הסגל אפילו לא מסתכלות עליו, גם בלה, הזקנה, מג'רולה. כולם רק רואים אותי בתור איש תחזוקה, לא רואים את הבן אדם שאני בפנים. כבר שכחתי מה זה לדבר עם בחורה. קטן עליך. לא שיש לי יותר מדי זמן לבחורות. אחרי הכל אני מגדל חוות נמלים בבית. המון אחריות. אם רק מישהו הייתה מסתכלת לכיוון שלי. אם רק מישהו הייתה מסתכלת לכיוון שלי. הוא לא פונה עליי, אז אני חייב לחזור לחזרה. נו, פגשת מישהו שכדאי לי לדבר איתו? כן. יש לי מישהו מושלם בשבילך. מה אתה אומר? קח אותי אליו. אוקיי. איפה הוא? היי, מי זאת? אהרון, תכיר את דנה. היי מותק. יואו, אלי, איזה שפה. את אוהבת נמלים? אוי, אתה מוש. בא לך לדבר קצת? אני... דבר עם פייסל, אוקיי. אומייגאד, אני צריך לאכול ארוחת ערב, וואי, כל הדברים האלו עפים עליי, וואי. מקווה שהמנורה הזאת לא מושך. נו, טיפלת באהרון? כן, הוא עסוק לכמה דקות. מעולה. בוא אחריי. עם המחשבים פה בחווה זה אבוד. מזל שיש לי מחשב משלי. מעולה. אז אמרנו שאתה צריך מערכת מחייבת, נכון? כן, תודה רבה. אל תדאג, נארגן אותך. אולי עד שאני מדפיס תוכל לעשות לי טובה קטנה. אוקיי. אני צריך להגיש שיעורי בית. תאי ההגשה ממש פה ליד. אוקיי, אין שום בעיה. זה תרגיל בקורס שדות קונבולוציה חלקיים, ואם לא מגישים בזמן עושים לנו סיפור שלם אחר כך. וואי. אין בעיה, איפה מגישים? אתה יוצא מהחווה, לוקח שמאלה, עולה למעלה, יש תאים כאלה להגשה, חפש את התא האדום. אוקיי. אחלה, כבר חוזר.
אומייגאד. והסרטונים האלה, אתם לא עושים סאבסקרייב, קדימה עכשיו, תעשו סאבסקרייב. אומייגאד. בגלל שאני לא מדבר זה כל הזמן, שיש לי הזיות, זה... המיקרופון שלי! צחוק של אבא! אוקיי, הגשה, אוקיי. שלום. אני אדון רחפן שלי. רחפן שבי. האם אתה זקוק לעזרה רפואית? אני יכול להציע לך עסקלנית משומשת. אני עדיין לא יש לי מי. אני עדיין לא תזק לצערי אולי אני עדיין לא תזק לצערי אז עולים לי הפלסטרים. אולי תרצה לקבל חיבוק? חייבים לעשות פה הדברה דחוף. תאי ההגשה מצוין. עכשיו אני רק צריך למצוא את התא הנכון. איך הוא? זה בטח היה משוואות דיפרנציאליות חלקיות, לא? כן, כן, אני אשים את זה כאן. כן. רגע. שמעתי איזה צליל מהתא? מה? מה קורה פה? מה העתקה? לא העתקתי כלום. כתוב כאן פייסל, אתה לא פייסל. כתוב כאן פייסל, אתה לא פייסל? אני... נעתיק, אתה עונש. וואי וואי. זה. בסדר, אני עדיין חי. אבל איפה אני?